שלום לכם. לפני שאסבר את אוזניכם מה מתוכנן היום, מה אני אמור להכין היום, אני רוצה להסביר לכם למה כדאי לכם להירשם לערוץ שלי. לי כמובן, זה רצוי. והסיבה היא שאני מכין דברים לא פעם מורכבים. ואם אני אצטט כותרת למאכל או דבר אחר שאני מכין, מאוד קשה לצמצם את זה ב2-3 מילים. וכאשר אתם מחפשים מוצר מסוים או מתכון מסוים או סרט מסוים, קשה לי לגרום לכם לקלוע למטרה, כלומר להיכנס אליי לערוץ. אבל אם אתם רשומים בערוץ שלי, הרי שכל פעם שאני מעלה סרטון אתם רואים אותו, ולכן מבחינתכם, וכמובן מבחינתי, זה דבר שהוא מאוד רצוי. לפני ימים מספר, קרובי משפחה נסעו לתל אביב, לקניון חדש, גדול, מהודר, לסייר בו ולאכול. מה אוכלים? ב9 בערב, ארוחת בוקר. כן, ככה קוראים לזה, ארוחת בוקר. יחיד, 69 שקלים, ביצה בודדת, ועל השאר אני לא מוכן לדבר, כי זה מעליב. אז אנחנו נתמקד בביצים. כך, אחד לקח ביצה עין, ואחר לקח חביתה. החביתה הוחזרה 3 פעמים. גם בגלל טעם, ובעיקר הריח. יש את התרסיסים החדשים היום שמרססים כדי להיות בדיאטה, ומכילים חומרים שכאשר נשרפים פעם אחר פעם הם מצחינים, וכמו שאומרים לנו לא לתגן בשמן יותר מפעמיים בגלל התחמצנות, אז תראו לעצמכם מה קורה על המצלית, אותה פלטה חשמלית שעליה מכינים את החביתות ואת ביצי העין. לגבי ביצת עין, היא נראתה יותר כמו קטרת שאין סיכוי לתקן אותה. אז זה מה שנעשה. ביצי עין וחביתה. עכשיו משהו אישי. תמיד זה אישי. יש כאלה שמועילים בטובם לצחקק, ואני לא נעלם. אני פולני. לצחקק על כך שאני מכין את המאכלים שלי בבית, ונו בחייך, כולו 2 אנשים. אני טבח במקצועי וטבח מקצועי וגם בוגר תדמור, את כל הקשקושים כבר אמרתי לא פעם. ועבדתי באילו מקומות, המקום הכי קשה להכנת אוכל זה בית אבות. זה לא במסעדה ולא בבית מלון שיש מספר רב של טבחים. בבית אבות בדרך כלל יש טבח אחד לבוקר, 2 טבחים לצהריים שלא אוהבים לעזור לאלה שבבוקר, ולכן צריך לעבוד לבד, ואז צריך לחשוב איך מאכילים 250 איש, כן, כן, 250 איש בארוחת בוקר, פעם בחביתות ופעם בביצי עין. וכשמתחילים לעשות ביצת עין על מצלית בבודדת, לא מספיקים להסיר אותה, לא מספיקים להשגיח עליה, והיא מקבלת קטרקט. מעבר לזה שהיא בצדדים שרופה ובאמצע נראית כמו שהיא נראית. אז תראו את הדרך שלי, איך שאני עושה את זה. אני מכין לי מבעוד מועד תבנית עם רשת. הרשת הזאת למעשה רשת של כלי מטבח, של סכום. אבל מכיוון שריבועיה קטנים, מתאימה בדיוק לצורך שלי. מעבר לזה, מה שאני עושה, טוב, נרחיק טיפה, יפה. מעבר לזה מה שאני עושה, אני משפע את הרשת, להמשך, תבינו למה. אוקיי, יפה. ביצה עין. המוזר בהכנה של הביצת עין בדרך שלי, וזו
לא לטעמי, אלא פשוט מוכח, ויש כאלה שכבר קנו את השיטה הזאת למלא שמן. למה למלא שמן? כי אני לא מתאגן את הפלצה, אני מבשל אותה בשמן בטמפרטורה נמוכה. גובה השמן הוא כגובה הביצה אחרי ששוברים אותה. זה אומר משהו בסביבות הסנטימטר. אוקיי. סנטימטר. עד מעל הציפורת זה בסנטימטר. אני מדליק על אש נמוכה. הטמפרטורה של ביצה זה 64 מעלות שמתבשלת. השמן צריך להיות בסביבות ה-60 מעלות. אני לא רוצה שיהיה בעבי, אני רוצה שיהיה חם. בשלב הזה מה שאפשר לעשות זה או לטבל את השמן, אם רוצים, או לחילופין לשים פה טימין, רוזמרין, מרווה, כלום, מה שבא לכם. אורגנו ורוזמרין. זה מה שאני שם, אני לא ממליח. כרגע אני מתקרב ל-60 מעלות. מה יקרה אם אני אשים את האצבע? פסיכיה. חם, כן, חם, חם, חם. זה השלב שאני יוצק את הביצה פנימה. כמובן שאני משתמש בצלוחית. והביצה ביצה קרה. והסיבה היא שכיוון שהביצים שאנחנו קונים הן לא טריות. הן לא טריות. תעשו מבחן ותבינו. אני יוצק את הביצה על הדופן, באמת, בצד אחד. יפה לה. ועוד ביצה בצד השני. מה אני עושה עכשיו? כלום. אני אפילו לא מכסה. למה אני לא מכסה? כי אני לא רוצה שיקבל דוק מלמעלה. כשאני רוצה לעשות דוק, אני אשים מכסה. רואים? נקרב קצת, נכון? מה אני עושה בינתיים? נכין את התשתית לחביתה. המון זמן, נכון? יופי. כאשר בבית אבות צריך לעשות ל-250 סועדים ועושים את זה במצלית 60x60 ויוצקים שמן בגובה סנטימטר בין הביצה הראשונה לביצה מספר 45, כן, כן, 45 ביצים. כשאני גומר לשבור את הביצה 45, הביצה הראשונה כבר מוכנה, וגם חברותיה. וכך עובדים בסבב. עד שמוצאים את האחרונה, הראשונה כבר נכנסת לעבודה. וכך אפשר לעשות בשעה המון המון ביצים. מי שרוצה ביצה עין, או שזולפים שמן, רואים פה כבר ביבוע פה, או שזולפים שמן חם. על הביצה, או פשוט מכסים, או הופכים אותה. הכל לפי בחירה. מה שעכשיו אני כן עושה, דרך אגב, מי שלא רואה, אתם לא תראו. השמן הוא בגובה של מחצית מגובה החלמון. אמרתי קודם שאני לא משמן את השמן, אבל אני יכול לשים מעט שמן על החלמון, וכמה שזה יישמע מוזר, לפני רגע הרי עשיתי רס לחנות. אז למה לא לשים על החדמון? כן, כן, יש לי זמן, לא בוער. היות והם קרובים אחד לשני, אני הפרדתי ביניהם. בוא חמוד, זה מפה. יפה. זהו, אין מה לגעת.
רואים? עוד נע. כאשר עושים חביתה בבית, לוקחים מזלג עם צלחת, שוברים ביצה, טרופים אותה, לא טרופים, מנסים לטרוף אותה ויוצקים לתוך המחבת, מכינים חביתה והכל טוב ויפה. כאשר אנחנו הולכים למסעדה או בית קפה, אנחנו רוצים שזה גם ייראה בהתאם. אז ראשית, צריך לשבור את הביצים ולטרוף אותם. אני טורף עם, עם מוט. עכשיו, כמו שאמרתי, בבית אבות, שצריך לעשות למאות אנשים חביתות, אין זמן, זה גם לא לעניין, להתחיל לטרוף ביצה ביצה. בשתי ביצים. מה שעושים, טורפים פי שתיים כמות האנשים שיש. אוקיי? ופה אני מוסיף נגיעה של חלב. ומלח. ובבית זקנים דרבה לכלסים, פלפל שחור, הם ישר אומרים שזה תוליים. אין מה לעשות. חרקים. ואז שוברים 250 כפול 2 זה 500, נניח 20 ביצים בתבנית גדולה, תעשו חשבון כמה תבניות. ואז אין זמן להתחיל לשחק בביצה ביצה, טורפים את כל הביצים. איך אני הייתי עושה? הייתי שובר אותם דרך רשת, דרך מסננת פלסטיק, טורף עם מוט, מעביר דרך מסננת קמח, נפת קמח ממתכת, ואז הכל היה נקי. זהו. וזה אני קוראים לכסח את הביצה. אני חוזר לביצי עין. החלמון פה התייצב, זה עדיין לא. אוקיי? עכשיו, מי שרוצה ביצה עין אמיתית, זה השלב להוציא את הביצה הזאת. עכשיו תבואו ותגידו, אבל זה מלא שמן. לשם כך, יש את הרשת ששמתי. והיה, ואני רוצה לתגן את הביצה הזאת טוב יותר, זה מה שאמרתי קודם. יש מי שאוהב חביתה עם נסבי טיבול, כלומר פטרוזיליה. אני לא רוצה לטחון את זה לגמרי שיהיה ירוק, אני רוצה פשוט לערבב את זה כמו שצריך. זהו. החלמונים התייצבו, אבל אני רוצה שיהיו עדיין רכים למגע עם לחם, ולכן אני פשוט מוציא את הביצה, מניח כאן, ומה שקורה עכשיו זה שהשמן פשוט זולג מהביצה לסינון, ותכף אפשר לראות את הטפטפת, איך שהשמן מטפטף לו. אם לא, תכף נרים את הרשת ונראה את זה. השמן הזה סיים את תפקידו. ונחזור לחביתה. אחד הדברים הדוחים בחביתות, ובכלל, זה הריח של השמן הממוחזר. וכאשר פעם אחר פעם על מצלית או במחבת, זה מחבת, היום קניתי אותה, אבל לא הייתי עושה במחבת של הביצים, יש סיכוי שהביצה תדבק. זה על הציפוי וכיוצא בזה. מה שקורה, שמשמנים ומכינים ביצה, ואחר כך עוד פעם מכינים, ואחר כך עוד פעם מכינים, וכל פעם משמנים ולא מחליפים מחבת. חמאה. חמאה לא מסריחה. צר לי. זה המצב הטוב ביותר ל...
להכין ביצה. וכאשר אנחנו אוכלים ביצה במקום כשר שאין בו בשר חלב, על אחת כמה וכמה. יש כאלה מהיידרין וגם מכניסים גם לתוך הביצה עצמה מעט חמאה. ניתן זה להתמוסס, לא לרתוח, להתמוסס. אני במתכוון שם על חום נמוך כדי שנוכל לעשות וגם וגם. זהו, זה הביצה עין. עכשיו, אם אני אגרד את פני השטח, אתם רואים משהו? הנה, אני אעשה בזווית. רואים טיפ-טיפונת שמן? לעומת החביתה, הביצה עין הרגילה שעושים בשמן כמעט בלי שמן, ויש צריבה מלמטה, יש הרבה מאוד שמן למעלה. עכשיו, אם אני אחתוך את הביצה, לא, אם אני חותך אותה. כך נראים פני השטח מלמטה, לבן, כך אני רוצה שיהיה, ובחתך, בחתך, תראו כמה שהחתך נקי ויבש. רואים? כך צריכה להיות ביצה עין. וכמובן, שוב, אם אני אחתוך, כמובן זה ישפך ואין לי חשק. זהו. וכך אפשר לעשות מאות אחת אחרי השנייה באותה איכות, בדיוק באותה איכות. נמשיך עם, עם החביתה. אם אתם שואלים מכאן השמן, הנה, השמן כאן. רואים? זולג. לא על ניירות ולא על שום דבר. דרך אגב, גם צ'יפס אותו דבר. גם כל טיגון שהוא, עם ציפוי, בלי ציפוי, תועיל בתוכן לשים על רשת ולא על שום נייר סופק, לא משנה מי מראה לכם את זה. אוקיי, אנחנו כאן בחביתה. החמאה התמוססה. עכשיו, חביתה בניגוד לאומלט, באומלט אחרי שיוצקים אותו, לא נוגעים בו. מכסים, לא נוגעים בו. כאשר הוא צרוב מלמטה, ממלאים חומרים שרוצים, גבינות, טיבול וכיוצא בזה, מקפלים, עדיף להגיש את המחבת לסועד. נגביע מעט את החום, זה מה שאני עושה עכשיו, אני שם מכסה. לא נוגע. פלפל שחור, מעט מלח. למה אני לא מחכה עד שהביצה עשויה? כי ברגע שמתחילה לטפוח, אני מקבל ביצה כמו סופלה. זאת המטרה. ברגע שמתחילה לטפוח, אני רוצה להפיל אותה על ידי פתיחת הכיסוי. מה אני עושה כשיש בית אבות? לא עובדים בשיטה הזאת, אבל קרוב מאוד. יוצקים בתבנית, במצלית 60x60, כמות שמכסה את כל פני השטח ועוד קצת, זה משהו בסביבות 0.5 סנטימטר. ברגע שמתחיל להתגבש, לוקחים גלילון של פיצה וחותכים ריבועים, וכשמגיע למטה הצבע להשכמה כלילה, הופכים את הביצה, את כל התבנית הזאת. החלפתי את המכסים כדי שאפשר לראות טוב יותר. יש ביעבוע מסביב. רואים? הביצה זזה. כלומר, יש פה מספיק שומניות. מה קורה במסעדה למשל, או בית קפה? מה נשחק? נחכה ככה לביצה 200 שנה? מה שהם עושים, הם מכינים מראש חביתות ואחרי זה מחממים. ופה שורש כל רע, כי החימום הוא לא נכון. אם אני עכשיו רוצה להכין חביתות או ביצי עין, וזה מה שהייתי עושה, הייתי מחמם את התנור ל-50 מעלות. ומה שקורה ב-50 מעלות לא קורה כלום. ביצה מתבשלת ב-64. ולכן מה שנשאר זה שהביצים, ביצים חמימות. פשוט לא מכינים אותם עד הסוף, כולל ביצי עין,
ואת ההשלמה, לאט לאט, אנחנו עושים בתנור. ואז אפשר לשים הרבה ביצים בתנור, או מגש שלם ולחתוך ממנו, ופשוט מגישים לסועד ביצה חמה, נעימה, טעימה. ולא מה שאנחנו מקבלים כיום, איזשהו דיקט מיובש עם ריח לא נעים. אם אני מנדנד את הביצה, זאת אומרת שהיא לא דבוקה, מצב נהדר. אם תשימו לב, אפשר לראות, היא מתחילה לתפוח. זה המצב שאני רוצה שיהיה. אני רוצה ביצה תפוחה. ואז, בין שנגיש מחבד, זה לא יקרה ללקוח, ובין שנקפל ונגיש לו את זה הצלחת, שחייבת להיות מחוממת. עכשיו אני אפוך את הביצה, את החביתה. הפכתי, קיביתי. אין יותר אש, קיביתי. זהו. ריח נפלא. טעם נראה. סלט עם גבינות, לא רוצה לדבר על זה. אני חושב שאנחנו נמתין לביצה עד שתצטנן מעט ונחתוך אותה ונראה. אוקיי, סלסה, חציל, צפתית רגילה, צפתית קשה. תשכחו מזה שיתנו לכם ככה. עכשיו אני הולך לאכול הרבה ביצים. רצה לראות חביתה. תעמדו על זה שיתנו לכם אוכל טרי, כי אתם משלמים הרבה כסף על זה, יותר מדי כסף. תיאבון.